אני ביקשתי משלומי לערוך איזשהו תהליך של בניית מבנה ארגוני חדש למנהלת שאני מנהל אותה היום. ביקשתי קודם כל למפות ולראות איפה אנחנו נמצאים, ושלומי ישב איתי וייעץ לי ברמה אישית, במספר פגישות אישיות, כדי שאוכל להגיע למצב שבו אגבש גם איזושהי החלטה לגבי המבנה הסופי. בנינו ביחד תהליך שיביא אותי ליעד שאני רוצה להגיע. התהליך עצמו היה תהליך גם מאוד נעים בהגדרה, כי קיבלתי משלומי גם את העצה הניהולית וגם את העצה החברית. הגעתי בדיוק לאן שרציתי. אני יכול להגיד שהיום אני נמצא אחרי כחצי שנה מהתהליך עצמו, שהיעד הושג. אפקטיב בהחלט תרמו להגעה לתרומה לתהליך וליעד שאליו הגעתי. אני חושב שאפקטיב מביאה עימה בעיקר ליווי אישי מאוד נעים, מישהו שאתה מרגיש שהוא חבר לידך ולא איזה חברה שמתנשאת מעליך אלא שמחזיק לך, נקרא לזה, מחזיק לך את היד ומלווה. התרומה של אפקטיב לתהליך כולו הייתה גדולה, ואני בסך הכל שבע רצון מהעבודה עם אפקטיב, עם שלומי במיוחד ועם הצוות שתומך.